שלום, אני עמרי קרן הפידות מהאחים יוגן בתל אביב, כאן מהסטודיו הביתי שלי עם חדשות הצילום, כל מה שחדש בעולם הצילום, והשבוע אין לנו יותר מדי, אבל כן יש לנו מצלמה חדשה ומעניינת מסוני, שלמעשה לוקחת את ה-ZV-1, מצלמת הוולוגינג שלה, ומגדילה אותה, או לוקחת את ה-6400 והופכת אותה למצלמת וולוגינג, ומכריזה על ה-ZV-E10. מצלמת וולוגינג, בעלת עדשות מתחלפות, חיישן APS-C, חיישן קרופ, כמו שמוכר לנו, 24 מגפיקסל, 4K ב-30P, HD ב-120P, והפעלה פשוטה מעין כמוה שנועדה לאפשר לכל אחת ואחד מאיתנו להפעיל את המצלמה בקלות ממש בלי מחשבה, בלי להכיר יותר מדי את הסיבוכים של מצלמות בעלות עדשות מתחלפות. אפשר אגב לראות את זה בסרטון ההשקה של סוני, שממש נראה כאילו נוצר למי שמעולם לא שמעו על האופציה של מצלמות מערכתיות, מצלמות בעלות עדשות מתחלפות. יש שם ממש הסבר ברמה של הנה עדשה רחבה, והנה עדשה עם מספר קטן, מה שאומר צמצם פתוח. אני מודה שזה מעניין, לי היה נחמד לראות סרטון כזה שמתייחס לקהל שאנחנו כאן בערוץ בדרך כלל לא ממש מתייחסים אליו, אבל צריך לקחת בחשבון, זו מצלמה שתפקידה להזיז קהל מסמארטפונים או ממצלמות קומפקטיות אל מצלמה מערכתית, ובכך אני מניח להכניס עוד נשים ואנשים למערכת של סוני, למערכת העדשות. סוני גם מדגישה את זה בסרטון, שהעדשות שנקנה למצלמה הזאת יוכלו לשמש אותנו גם בהמשך הדרך כשנקנה מצלמות יקרות ומשמעותיות יותר. אבל כן צריך לומר, זו מצלמה שפועלת בדרך פעולה שונה מרוב המצלמות האלה. מבחינת ההפעלה יש לנו מעט מאוד מקשים עם פונקציות די מוגדרות. יש מקש צילום וסביבו זום רוקר, זאת אומרת ידית קטנה שעושה זום. מה שנחמד בידית הזאת אגב, היא לא תעשה זום רק עם עדשות יהודיות בעלות מנוע אלקטרוני, כמו ה-1650, עדשת הקיט שאני מניח שתגיע עם המצלמה. היא תעשה זום גם עם עדשות פריים וגם עם עדשות בעלות זום מכני, כי יש לנו 24 מגפיקסל ואפשר להזיז את הפריים ועדיין להישאר על 4K, בטח על HD. האמת שאני לא יודע אם ב-HD יהיה לנו יותר זום בהקשר הזה. זה משהו נחמד, זה יכול, לא יודע, זה נותן איזשהו אדג' ונחמד שהם הכניסו את זה. ליד המקשים האלה יש לנו את מקש צילום הווידאו עם עיגול אדום מאוד ברור עליו. יש מקש SNQ שעובר ל-Slow and Quick Motion, וכאמור עד 120p ב-HD ועד 30p ב-4K, ויש את מקש הפוקוס או מקש עומק השדה אפשר לקרוא לו, זה למעשה מקש שפותח או סוגר את הצמצם ונותן לנו רקע מטושטש או רקע לא מטושטש, ושוב, מקש שאמור לסייע גם למי שלא מבין או מבינה שום דבר ביסודות הצילום, להפיק משהו נחמד מהמצלמה. עוד על הפאנל העליון של המצלמה נמצא את מערך המיקרופונים, לדעתי מדובר ביחידה זהה לזאת שיש ב-ZV-1, יש שם שלושה מיקרופונים כיווניים, שניים אמורים לתפוס את מה שלפני המצלמה, ואחד אמור לתפוס את הצלם או הצלמת. מערך מיקרופונים מעניין עם אפשרויות לא רעות לסינון של רעשים, להדגשה ווקלית ועוד מיני אוטומציות, והמצלמה תגיע גם עם dead cat או dead mouse, בדיחה שהשתמשנו בה כבר במצלמה הקודמת, לחתיכת הפרווה הקטנה שאפשר לשים על המיקרופון. אגב, חתיכת הפרווה הזאת למעשה הייתה הטיזר של סוני למצלמה, מי שזוכר או זוכרת, בתמונה שהופיעה בפתיחת הסרטון, ראינו רק את זה, ותכלס היה כבר די ברור שלשם זה הולך, זה קצת הסמל של ה-ZV-1, אז היה נראה שהולכת להיות מצלמה מהסגנון הזה. עוד מבחינת האוטומציה, המצלמה מציעה מערכת שדומה ל-real time tracking, אני לא בטוח שזה בדיוק ה-real time tracking, אבל אפשר לצפות לביצועים מאוד דומים, 400 ומשהו נקודות פוקוס, לא שזה כזה משנה, זיהוי פנים, זיהוי עיניים, אפשרות שמדידת האור תתבסס אך ורק על הפנים ולא על שאר הפריים, כדי להשאיר את הפנים בתאורה טובה. יש לנו גם מעקב אחרי אובייקטים שקופצים לתוך הפריים והם קרובים יותר, נניח, אם הייתי שם עכשיו אובייקט, סוני הייתה קופצת עליו, אפילו שהפנים שלי עדיין בפריים, לא הייתי צריך לעשות את כל התרגילים האלה עם הסתרת הפנים, כמו שלא מעט ולוגרים או ולוגריות, אני מניח שמכירים ומכירות. בגזרת האוטומציה יש לנו גם ייצוב תמונה, אבל מדובר בייצוב תמונה אלקטרוני בלבד, אין ייצוב מכני, אני חושב שזה חבל, זה די פוגע בעיניי ביכולת לצלם בהליכה ודברים כאלה,
אבל זה מה שיש, זה כדי להשאיר את מחיר המצלמה יחסית נמוך. המצלמה מבטרת על העינית שקיימת ברוב מצלמות הסדרה, או רוב מצלמות סדרת האלפא שדומות לה, אבל מצוידת במסך גדול, מסך צירי מלא שאפשר להפנות לכל הכיוונים. יש לה גם נורת טלי ויש לה הוטשו אלקטרוני חכם. זאת אומרת, היא יכולה לקבל את מגוון המיקרופונים שיש לסוני להציע. יש לנו שם שוטגן מצוין, יש לנו מיקרופון אלחוטי קטן ונחמד, ואני מניח שגם מיקסרון ה-XLR יוכל להיכנס לשם. אם זה הכיוון, אני מניח שלא הרבה משתמשות או משתמשי המצלמה ילכו לכיוון של המקסרון, אבל למיקרופון האלחוטי או לשוטגן זה נשמע כמו אחלה כיוון. עוד דבר נחמד ומועיל שהמצלמה תדע לעשות הוא להתחבר למחשב ב-USB-C בלי כרטיסי לחידה, בלי שום דבר, פשוט plug and play, לחבר אותה ב-USB-C והיא תדע לתפקד כמצלמת רשת. ואולי כאן גם המקום לומר שלמרות שסוני מכוונת את המצלמה הזאת לקהל המתחיל, זו מצלמת הגשר מבחינתם, למצלמות טובות יותר, אני חושב שבהחלט יש לה מקום גם בתיקים מלאים יותר. זו מצלמה קטנה מאוד שמצלמת 4K באיכות לא רעה. 25P ב-100 מגביט בשנייה, זה לא A7S3 או FX3, אבל זה עומד בסטנדרט של כל שאר המצלמות של סוני, וזה מגיע עם מסך צירי מלא, עם נורת טלי, עם מיקרופון לא רע. זאת יכולה להיות אחלה מצלמה למגוון גדול של סיטואציות, ואני באמת חושב שאפשר יהיה למצוא אותה גם בתיקים של צלמות וצלמים ברמות גבוהות יותר, אפשר לומר. אז סוני משקיעה אולי בקהל היחיד שממשיך לגדול ולגדול, קהל יוצרות ויוצרי התוכן העצמאי, עם ה-ZV-E10, מצלמת ולוגינג חדשה, בעלת עדשות מתחלפות, מצלמת קרופ APS-C, 24 מגפיקסל, 4K ב-30P, HD ב-120P, ייצוב אלקטרוני ואוטומציה נרחבת מאוד שמאפשרת באמת לכל אחד ואחת פשוט לצלם. מהאחים יוגן בתל אביב, כאן מהסטודיו הביתי שלי, אני עמרי קרן לפידות עם חדשות הצילום, כל מה שחדש בעולם הצילום. להתראות.